בגיל 36 מתחילות להופיע פה ושם קמטים או קמטוטים קטנים. אז אני אמרתי לה, קודם כל זה לא קמטים, זה עדיין לא קמטים עמוקים, אפשר לטפל בהם. היא אומרת, לא, כנראה אני אצטרך ללכת לניתוח. לפני שאת הולכת לניתוח, בואי תנסי משהו יותר ידידותי. משהו יותר ידידותי לגוף שלך. שזה טיפול פלזמה. למחוק את הקמטים ולמתוח את האור, למצק את האור. זה פלזמה. אפשר לעשות רק פלזמה, בלי לחתוך את האור. כי כל ניתוח, גם ניתוח הכי מדויק, משאיר צלקות. אני עובדת עם מכשיר מדהים, לוקסוס פלזמה לייזר, הוא סופר עדין ויחד עם זה נותן תוצאות נהדרות.